טוב, אני אדבר באמת על עיתונות קהילתית, הומו לסבית. והשאלות שהועלו פה גם בפאנל, אם זה מה זה תקשורת קהילתית, מה זה תקשורת אלטרנטיבית, ככה עומדות גם בנושא הזה ובמחקר. עכשיו אני, כפי ששמעתם ככה בשני כובעים, אני גם בא מהמחקר האקדמי ועשיתי את העבודה הזאת, את עבודת הימי על העיתונות, וגם היה לי התנסות כמנהל עיתון הזמן עברות, שזה עיתון קהילתי. עכשיו אני אומר קהילתי, אבל שוב, צריך לבחון את העניין הזה בהקשר ההומו-לסבי, האם בכלל הציבור ההומו-לסבי זה קהילה או לא קהילה, שזה שאלה בפני עצמה, אם מגדירים, איך מגדירים קהילה, אם אנחנו מגדירים קהילה כקבוצה של אנשים שתחומה בתוך איזשהו אזור גיאוגרפי מסוים, ושהקרבה הזאת היא בעצם יוצרת איזשהם צרכים משותפים. במקרה ההומו-לסבי זה באמת קצת אחר, משום שמה שמחבר אותם זה לא קרבה גיאוגרפית, אלא מרכיבי זהות מסוימים, בין אם זה זהות חברתית, מגדרית, מינית, ששותפים גם לקוראים וגם ליוצרים של העיתונות. ואני אתמקד כאמור בזמן עברות, שזה מהעיתון למעשה שיצא תקופה ארוכה ביותר מהעיתונות ההומו-לסבית וזכה לתעודה הרבה ביותר. עכשיו, הערה שוב לגבי החוויה, מאיפה בעצם בא הצורך הזה בעיתונות קהילתית? אז במקרה הזה זה באמת מחוויית הארון שעמית קמה כאן כתב על זה ספר שלם, חוויה שבאמת מהווה חלק מרכיב בזהות של האדם, והמשמעות של זה בעצם לחיות באיזושהי תחושה שמרכיב מרכזי בזהות שלך, אתה צריך כל הזמן להסתיר אותו, כן? הוא מוקצה, הוא לא בסדר, גם מבחינה חברתית, גם מבחינה פוליטית, גם מבחינה תקשורתית. ואז אנשים פשוט חיים בתחושה שהם כל הזמן צריכים להסתתר. וזה בין השאר גם מהמסרים שמקבלים מתקשורת ההמונים, ובפאנל הקודם היה דיון רחב על ייצוג בתקשורת ההמונים, לעומת הייצוג בקהילה בתוך זה. אז בהקשר ההומו-לסבי באמת הייצוג היה, לפחות עד שנות האלפיים, או לא קיים או שלילי. ולכן התעורר צורך באמצעי תקשורת שהוא קהילתי, שבאמת משרת את צורכי הציבור הספציפי הזה, וגם מהווה איזשהו כלי לחבר בין האנשים. אז ההגדרה שלפי דעתי, וכאן אני משלב הגדרה אקדמית, ככה מגלמת או משקפת נכון את הציבור ההומו-לסבי, זה של מייקל וורנר, חוקר, שמגדיר את זה כמרחב דמיוני של שיח שמאורגן באופן עצמאי, ללא סיוע של ממסדי או חוקי. כלומר, הרעיון הוא שהמרכז בעיתונות הזאת זה היכולת של חברי הקהילה ליטול חלק בשיח באמצעות דיבור, כתיבה, חשיבה, וככה בעצם להעצים אותם ולתרום לריבונות שלהם. וההגדרה הזאת משתלבת עם עוד הגדרה אקדמית, כן, של תקשורת אלטרנטיבית דווקא, ושהיא כאמור מתאפיינת במקצועיות, כלומר אנשים שמשתתפים זה אנשים כמותכם, כן, בדרך כלל לא מקצוענים, מתנדבים, שבאים ועוסקים בעבודה הזאת, הממסדיות, כלומר אין כאן איזשהו פיקוח ממסדי, כדי שתהיה חופשית, כדי שיוכלו להגיד את המסרים שהם רוצים להגיד, שאותה קהילה מתאפיינת, והמסחריות, כלומר, הקיום הוא לא לצורך רווח כלכלי. ונראה איך באמת המאפיינים האלה משתלבים או לא משתלבים בעיתונות בזמן הוורוד, כן, שזה העיתון. אז את הזמן הוורוד הקים צעיר בשם יאיר קידר, זה היה בשנת 95, והוא רצה באמת להיות חופשי ממגבלות של ממסד, וגם ממסד קהילתי, אם זה אגודה
פשוט, ואז הוא אסף כמה אנשים, גם מהאקדמיה וגם מעיתון העיר שבו הוא עבד, הוא היה עיתונאי צעיר מאוד, וגייס אנשים גם מחיי הלילה של הקהילה, ויחד הם יצרו את העיתון הזה, שאתם רואים את השער שלו בצד ימין, זה הזמן הוורוד בגרסתו הראשונה, היו שתי גרסאות, וזה היה, כמו שאתם רואים, פורמט של טבלואיד כזה, נייר עיתון לא איכותי במיוחד, ולאחר מכן ב-1999 העיתון הזה של יאיר קידר נמכר לאגודה שהיא כבר אגודה מוסדת, קהילתית, של האגודה לשמירת זכויות הפרט, שאחרי זה הפכה להיות אגודת ההומואים והלסביות, והם מינו עורך חדש לעיתון, וכשאני הצטרפתי לעיתון, אז המשימה שלי בעצם הייתה להרחיב את מעגל המפרסמים של העיתון, לפתוח אותו באמת לקהל הרחב, או ליותר, לא לקהל הרחב, קודם כל לקהל הקהילתי, אבל פשוט להרחיב את התעודה שלו, ובאמת העיתון גדל, גדלו מספר העמודים, הכריכה הפכה, אתם רואים את הגרסה השנייה בצד שמאל, הכריכה הפכה להיות הרבה יותר כריכה של כרומו, הרבה יותר קרובה למגזינים שמכירים עיתונות המיינסטרים, ואפשר גם לראות, ובמחקר שלי גם עשיתי את ההבדל, בין מידת הרדיקליות של העיתונות בתקופה של יאיר קידר, לעומת התקופה השנייה שהזמן הוורוד עבר לאגודה, ואלה הקריטריונים שאני בוחן אותם לפי תוכן, צורה, הפצה ומתנה חברתי ומערכתי. אז מבחינת התוכן, אני בעבודה שלי התייחסתי לשלושה מוקדים עיקריים, סוגי שיח, אז אני אתמקד כאן במעגל הראשון של השיח, שזה מעגל שעוסק במחאה ודיכוי, נושאים שמעסיקים את הקהילה ההומו-לסבית, בהקשר של חיכוך עם הממסד, בין אם זה בתי דין, בין אם זה צבא, בין אם זה משרדי ממשלה שונים, אז איך בעצם דברים, תקדימים משפטיים שונים לגבי זוגיות הומו-לסבית, לגבי כל מיני דברים כאלה, איך זה מתאפיין בעצם, דברים שגם סוכרו בתקשורת ההמונים, מה השיח הקהילתי, איך הוא מיוצג בקהילה. אז כאן אנחנו יכולים למשל לראות בשער הזה, כן, השער בצד שמאל, אמנם הראות לא כל כך טובה, אבל מי שבכל זאת מצליח לראות שם, יש, זה מתייחס למקרה של, שהיה גם באותה תקופה, שנת 96, דיון בוועדת הכנסת, ועדת החינוך של הכנסת, לגבי התוכנית קלפים פתוחים, תוכנית נוער, שעסקה בפרק ספציפי עסק בנוער הומו-לסבי, והיה ויכוח, היה התנגדות, כן, לשדר או לא לשדר, וכאן אנחנו רואים, בסופו של דבר הוחלט לא לשדר את התוכנית, אנחנו רואים מחאה פוליטית של העיתון הזה, כן, באמצעות הוויז'ואל, באמצעות הדימוי, אנחנו רואים את חברי הכנסת, ששר החינוך היה אז זבולון עמר, וחבר הכנסת שהיה יושב ראש הוועדה, חנן פורת, חברי מפד"ל, שהראשים שלהם מולבשים בעצם על גופות של דוגמנים, דוגמני עירום, וככה בעצם יוצאים נגד, או מדגימים את ההשפלה שהציבור ההומו-לסבי חווה בחיכוך שלו עם הממסד, שמפלה אותו, על ידי ההשפלה של חברי הכנסת עצמם, שמציגים אותם באופן שבו הם נרתעים ביותר. עכשיו, גם אם תסתכלו על מרכיב הצורה, כן, השפה החזותית של השער הזה, אז יש פה מין קולאז' כזה, כן, של שילוב של הראשים על הגופות, כלומר, איך שזה נראה, המראה, השפה החזותית היא שונה, היא רדיקלית, וזה בניגוד, למשל, ברגע שהזמן הוורוד עבר לבעלות של האגודה, אז זה הגיליון הראשון שהתפרסם, ואנחנו יכולים לראות כאן את הראש, כן, פנים של בחור צעיר, דגל הגאווה בקטן על מצחו, אנחנו יכולים לראות את הידיים שלו קטועות, גם הפה שלו אפילו קטוע, כלומר, יש פה איזשהו ריסון, מסר של ריסון המסרים הרדיקליים שהיו לפני כן, מיקוד באינטלקט ולא בגוף, כן? בגוף של ההומוסקסואל שהיה מאוד מודגש
בגרסה הקודמת של העיתון. כלומר, יש לנו פה מסרים אידיאולוגיים שהם אחרים. אני מסיים. עכשיו, מבחינת המבנה החברתי, המערכתי, הוא גם היה שונה. וכאן בעצם התבטאה יותר הקהילתיות, אבל שוב, זה לא הקהילתיות האזורית. החוסר היררכיה בין קורא לכותב. כלומר, אם רצית לכתוב בעיתון, אז כל מה שאתה היית צריך לעשות זה פשוט לפנות למערכת או לעורך, ואם היית כותב את זה בסדר, אז היה סיכוי גדול שזה יתפרסם. כלומר, הנושאים שהעלו, האופן שבו זה שהתנהל, ישיבות מערכת. אז היו ישיבות מערכת פעם בחודש, חודשיים, היו או שלא היו. זאת אומרת, אנשים לא בהכרח הכירו אחד את השני שכתבו בעיתון, היו שולחים דרך האימייל את הכתבות. לא היה בהכרח קשר. הקהילתיות היחידה בעשייה הייתה למעשה שאני, המעצבת הגרפית של העיתון והעורך של העיתון, היינו יושבים במשרדים של, בסטודיו של עיתון הארץ ומייצרים את המוצר הזה שנקרא עיתון קהילתי לדפוס. עכשיו, אני כאן הייתי בתווך במובן הזה שהייתי בין ה... הייתי צריך לנווט ככה בין הרצון של העורך באמת לבטא את כל הרעיונות האידיאולוגיים, התרבותיים וכולי שהוא רוצה, לבין האגודה, המול, שככה היה להם את ההגבלות ואת המסרים שלהם שהם רצו להגיד, וכמובן מול המפרסמים, שגם ברגע שהמעגל המפרסמי התרחב וכבר היו מפרסמים גדולים שרצו, אז נרתעו מדימויים מסוימים. למשל, היה לי ויכוח מאוד גדול עם העורך, האם השער הזה, כן, שהתפרסם, תחשבו, לפני 11 שנה, שיש כאן בחור כמעט עירום, כן, בשער. אני, בתור מי שבא ומשווק את העיתון, ככה לא רציתי שהשער הזה, כי אנשים פשוט נרתעו, מפרסמים, אמרו, יש כזאת פרובוקציה, אני לא רוצה לפרסם. אז כשהייתי הולך לשווק את העיתון, את הגיליון הזה הייתי משאיר בבית. לא הייתי לוקח אותו איתי, אלא לוקח את הגיליונות שהיו יותר... שנועים. כן, מדברים בשפת המיינסטרים וכו'. היום, דרך אגב, גם גילי, כאילו שער כזה התפרסם בעיתון מיינסטרים, אז לא ירימו הרבה גבות, אבל אז זה לא היה מקובל. וזה גם חלק אולי מהדרך שהעיתונות ההומולסטית עשתה, אני מסיים. באמת, בלהביא את הדימויים האלה שפעם באמת היה רק בעיתונות הקהילתית, והיום זה כבר יותר בסדר לראות גם דימויים כאלה בעיתונות המיינסטרים. כלומר, לסיכום אני יכול להגיד שככל שבאמת ההכרה של הציבור ההומולסבי, הכוח של הציבור ההומולסבי והנראות שלו גברה, אז בעצם התפקיד של העיתון הקהילתי הלך והצטמצם, כבר לא היה צורך בו, והוא באמת עבר בשלב מסוים לבעלות של עיתון העיר ברשת סוקן, ואז גם המסרים השתנו, הוא הפך להתמקד יותר בביטור, בצרכנות, ולכן בעצם כיום, וזה לצד גם הכניסה של האינטרנט כמובן, שתפס את המקום של העיתון הקהילתי במובן של החיבור בין חברי הציבור הזה, כן? המדיום הזה שהוא מאפשר את האנונימיות, מאפשר את הרגישות שלא הייתה בתקופות שהעיתון הקהילתי הזה צמח בשנות ה-80 וה-90. בסדר, סיימתי, תודה.